חידוש ויסוד גדול בעבודת השם יתברך. בן אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, הוא חושב, אבא שבשמיים לא שומע אותי, הוא לא מקשיב לי, כמה התפללתי על זיווג, על פרנסה, על ישועה, בכל העניינים, כמה כבר התפללתי. אבל הדבר אינו כן, הקדוש ברוך הוא אוהב שאנחנו מתפללים אליו, הוא שומע אותנו כל הזמן, ומתי זה יקרה, זה יקרה. אבל אנחנו לפעמים חושבים שאבא ובן בעולם הזה זה כמו אנחנו והקדוש ברוך הוא, שהבן בא לאבא מבקש ממנו דבר ועוד דבר ועוד דבר, ואחרי חצי שעה של בקשות ואחרי חצי שעה של עניינים, האבא אומר לבן, שמע, תן לי חצי שעה שקט, אני צריך קצת שקט לעצמי, קצת לחשוב, אני צריך קצת זמן לבד, מספיק, תבוא לעוד שעה, הולך לאמא. אין זה כך, אלא המשנה בפאה אומרת, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ודלמות תורה. רבי יצחק מסימפון, אחד מהראשונים, אומר לנו שמצוות הרעיון זה אפילו ייראה 100 פעמים ביום, יש מצווה להיראות לפני השם יתברך, יש מצווה לבוא לאבא שבשמיים ולבקש ולדבר ולשפוך את הלב, וכל פעם זה מצווה, כל פעם זה דבר חדש, אין לזה גבול, וזה כל הזמן מצווה. כך גם אומרים הראש, הראש אומר במסכת פאה, זה אין שיעור בראיית פנים. אמנם מדובר על בית המקדש, על זמן שיש בית המקדש קיים, יש מצווה ליהודי להיראות בבית המקדש, וזה אף פעם לא נמאס, זה אף פעם לא נגמר. תמיד אבא שבשמיים רוצה לראות אותנו, לדבר איתנו, להקשיב לנו. אז אל יאוש, אחים ואחיות יקרים, להמשיך להתפלל ולבקש שהישועה תגיע בעזרת השם, שהטוב ביותר, הזמן המצוין ביותר לתת, הקדוש ברוך הוא ודאי ייתן. אז בעזרת השם נתחזק שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ורוצה בנו ושמח ומחכה לתפילות שלנו.